שבת דף חכ"ח עמוד ב', שורה רביעית מלמעלה. ראינו הלכה מאוד מעניינת, שכאשר יש מת באוהל, גם האוהל, אפילו שהוא מחובר לקרקע, הוא מקבל טומאה, כמו שכתוב בפסוק, ויזה על האוהל, משמע שהאוהל עצמו צריך גם טהרה. אבל הקשנו את זה למשכן, שדווקא הכיסויים שהיו במשכן, החומרים האלו, כאשר האוהל של המת עשוי מהחומרים האלו, דווקא אוהל, דווקא כאשר זה עשוי מהחומרים האלו, אז זה מקבל טומאה. שאר החומרים לא יקבלו טומאה, ויהיה להם דין כמו מחובר לקרקע שלא מקבל טומאה. הסקנו שלא רק אור בהמה טהורה, כפי שהיה במשכן, אלא גם באור בהמה טמאה, גם אם נאמר שמלאכת המשכן היה רק אור בהמה טהורה, אם האוהל עשוי מאור בהמה טמאה, יש לנו לימוד, כפי שראינו כאן בתחילת העמוד, קל וחומר מנוצה של עיזים, שגם אוהל מאור בהמה טמאה מקבל טומאה. כעת, לאחר שהסקנו את זה, אנחנו נצטרך להבין את הברייסה שרבי יוסף הביא. רבי יוסף הביא ברייסה, לא הוכשרו במלאכת שמיים, אלא אור בהמה טהורה בלבד. הלשון של הברייסה לא משמע שהיא באה לספר לנו משהו מימות קדם, מה היה בימי המשכן שהיה רק מלאכת שמיים מאורות טהורות, כיוון שהרי לא הוזכר בברייסה את המילה משכן. בהכרח שבא לומר נפקמינה לזמן הברייסה. ואם כן, מה הנפקמינה? אם היינו אומרים שבאמת אוהל שעשוי מאור בהמה טמאה לא מקבל טומאה, אז אני מבין מה הברייסה באה ללמד אותנו. תדע לך, במלאכת המשכן היה רק אורות מבהמה טהורה, לא מבהמה טמאה, וממילא אוהל, שלמדנו שדווקא אוהל כזה נטמא, אוהל שהיה במשכן, תדע לך שאוהל שעשוי מאור בהמה טמאה לא יקבל טומאה, כיוון שזה לא היה במשכן. אבל כיוון שכבר למדנו מלימוד אחר שגם אור שבהמה טמאה מקבל טומאה, באוהל המת, אז אם כן, למה הוא צריכה הברייסה ללמד אותנו להוכשרו במלאכת שמיים אל האור בהמה טהורה? אומרת הגמרא, ואלו דתני רבי יוסף, להוכשרו במלאכת שמיים אל האור בהמה טהורה בלבד, למה הלכסה? מה אתה בא ללמד אותנו בזה שאתה אומר לנו שהיה רק דברים טהורים? הרי אין שום נפקמינה לזמננו. עונה הגמרא, לתפילין, באמת זה לא חזור, מה שכתוב מלאכת שמיים, זה לא חוזר על המשכן, אלא זה חוזר על התפילין. תפילין צריכות להיעשות מאור בהמה טהורה. שואלת הגמרא, תפילין בעד יקסיב בהו. אם באים ללמד לעניין הקלף של התפילין, הרי זה פסוק מפורש. כתוב, למען תהיה תורת השם בפיך, וזה פסוק שנאמר לעניין תפילין, והיה לך לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת השם בפיך, ואנחנו דורשים תורת השם בפיך, דהיינו מן המותר בפיך, שהתורה, דהיינו, הפרשיות צריכות להיכתב על דבר שהוא מותר בפיך, דהיינו על אור של בהמה טהורה ולא של טמאה. אז אם כן, כיוון שהברייסה לא הזכירה פסוק, בהכרח שלא התכוונה לקלף של התפילין, אלא לאורן. עונה הגמרא, מדובר על הבתים של התפילין, שהן צריכות להיות מאור של בהמה טהורה. שאת הגמרא ואומר הבאי, שאין שתפילין הלכה למשה מסיני. דהיינו, השם השם מפורש, הוא מרומז בתפילין. יש בבית של ראש, יש את השלושה קמטים שהם יוצרים את האות שין, יש בקשר של ראש את האות ד' ובקשר של תפילין של יד יש את האות י'. אז כיוון שיש לנו את האות שין, אומר רש"י, זה גם נקרא תורת השם, כביכול כתוב פה את שם השם, ואם כן שוב זה נכלל בתורת השם בפיך. אז שכתוב, הלוך אל משה מסיני, והברייסה לא הביאה את הפסוק, ולא הביאה הלוך אל משה מסיני, בכך שלא התכוונה לבתים של התפילין. אלא לקורחן ושערן ולתופרן בגידין. זאת אומרת, יש דין שלוקחים את הפרשיות, מגלגלים אותם וקורחים אותם בשיער של בהמה. זה חייב להיות מבהמה טהורה. לתופרן בגידן, תופרים את הבתים בגידים, זה חייב להיות מגידים של בהמה טהורה. שאת הגמרא נמי, הלכה למשה מסיני, דתניא, תפילין מרובעות הלכה למשה מסיני. נקרחות בשערן ונתפרות בגידן, גם כן, זה הלכה למשה מסיני. ואם כן, הברייסה לא הסגירה הלכה למשה מסיני, והכרח שלא התכוונה להלכה הזאת. אלא לרצועות, עונה הגמרא, זה בא לומר שהרצועות של התפילין חייבות להיות מרצועות של בהמה טהורה, מאור של בהמה טהורה. ואומר רבי יצחוק, רצועות שחורות הלכה למשה מסיני. לכאורה, כמו ששחורות זה הלכה למשה מסיני, אז כל פרטי הרצועות הם הלכה למשה מסיני, הוא הדין זה שהן צריכות להיות מאור בהמה טהורה. ושוב, הברייסה לא הזכירה הלכה למשה מסיני, נידי גמירי שחורות, טהורות מגמירי. עונה הגמרא, לא. הלכה למשה מסיני נאמרה שהן צריכות להיות בצבע שחור. אבל שהן צריכות להיות מאור בהמה טהורה, זה לא ראינו. ואם כן, זה הברייסה בא ללמד, לא הוכשרו למלאכת שמיים, אלא אור בהמה טהורה בלבד, הכוונה שהרצועות של התפילין, הן אלו שצריכות להיות מאור בהמה טהורה, וזה לא הלכה למשה מסיני, ולכן הברייסה צריכה להשמיע לנו את זה. הראשונים כאן מבארים, הרי הרגע אמרנו, שהשם שקי, שין ודלת ויוד, מרומזים חלקם בבית של ראש, השין, והדלת ויוד ברצועות.
אז אם את השין, אתה מחשיב את זה לתורת השם, כביכול כתוב פה את שם השם, ולכן זה נכלל בדין של מן המותר בפיך, גם הדלת והיוד, דהיינו הרצועות, גם כן נכללו בזה. אומרים הראשונים, השין היא כתובה על הבית של ראש. יש פה את האות שין. הדלת והיוד הם רק בצורה של האות הזאת, הן לא כתובות, ועם אלה אי אפשר לומר, אי אפשר לקרוא להם תורת השם, ולכן הן לא נכללות בדין של מן המותר בפיך. אז אם כן, זה המסקנה, זה הברייסה של רבי סביבי, הכוונה על הרצועות של התפילין. ממשיכה הגמרא לנושא נוסף, לאחר שראינו שהברייסה של רבי יוסף לא דיבר לעניין המשכן, כמו שאמרנו זה לעניין תפילין ולא לעניין המשכן, מה היה והלא דתך שהיה בימי מוישה. אם רבי יוסף היה מדבר על מלאכת המשכן, והוא אומר לנו שהיו שם רק אורות של בהמה טהורה, אז אני יודע שתחש היה מאור בהמה טהורה, אבל כעת שהוא לא עולה על המשכן, אז האם התחש היה ממין טהור או ממין טמא? אומר רבי לא אמר בשם לוקיש, או אם רבי מאיר, תחש היה בימי מוישה, בריאה בפני עצמה היה, ולא יחירו בחכמים ממין חיה הוא, מין בהמה הוא. ישנם בהמות שהתורה קוראת להם בשם חיות, כמו אייל, צבי ויחמור, שהם בהמות יותר מדבריות, יותר בר שמסתובבות בחוץ, ולכן הן נכללות בשם חיה, וישנם בהמות ביתיות יותר. על המין הזה לא הכריעו באיזה גדר להכליל אותה, את המין תחש הזה. וקרן אחת הייתה לו במצחו. הייתה לו קרן אחת. ולפי שעה נזדמן לו למוישה ועשה ממנו משכן ונגנז. זה היה בריאה שהייתה רק בשעת המשכן ואחרי זה נגנז. מדייקת הגמרא, מדי קומה קרן אחת הייתה לו במצחו. שמאמינו טהור היה. אפשר ללמוד שזה היה ממין טהור. דומר רבי יהודה שור שהקריב אדם הראשון, קרן אחת הייתה לו במצחו. מצינו עוד בהמה שהייתה לו קרן אחת. לגבי האדם הראשון שכתוב במדרש שהקריב קורבן תודה להשם, וזה היה מבהמה של קרן אחת, שנאמר ותיטב להשם מישור פר מקרין מפריס. דוד המלך מזכיר את הקורבן שעוד המוריש הנביא, והוא קורא לזה מקרין. מקרין מלשון קרן אחת, ואם כן, זה הבהמה שמצינו, ובהכרח שזה בהמה טהורה, אז הוא הדין תחש, שזה היה כנראה מאותו זן, גם כן עם קרן אחת, וזה זן טהור. שאלת הגמרא, מקרין, תרתי משמע. עד רבה, הלשון מקרין משמע בהמה מקרינה, זה אומר שני קרני, אומר אנחנו מראים צחוק מקרן כסיב, דיינו כתוב שם ללא יוד אחרי הרייש, וממילא אפשר לדרוש את זה מלשון מקרן, לשון קרן אחת, ואם כן אפשר לפשוט שזה מין טהור. שאלת הגמרא, אם כבר, אז אפשר לפשוט גם כן האם זה מין חיה או מין בהמה, למה אמרנו שלא הכריעו בחכמים אם זה היה מין חיה או מין בהמה, ולפשוט מיני זה מין בהמה הוא, כמו הבהמה שהאדם הראשון הקריב, כמו שכתוב, מישור, פר, מקרין, מפריס, אז זה סוג של שור. עונה הגמרא, כיוון דהי כקרש, דמין חיהו, ולש לאל אחד הקרן, היא כלמים המין חיהו. כיוון שיש קרש, אמנם זה גם מין טהור, אבל זה חיה, וגם לה יש קרן אחת, אז לא בטוח בהכרח שהתחש הזה היה מהשור פר של אדם הראשון. ייתכן שזה היה מהסוג קרש שהיה גם כן עם קרן אחת, אז אמנם אפשר לפשוט שזה היה טהור, אבל עדיין, אם זה מין חיה או מין בהמה, אנחנו לא נדע, כי הקרש הזאת היא מין חיה. האדם הראשון זה היה מין בהמה, מה היה התחש, האם זה היה מהזן הזה או מהזן הזה, אנחנו לא יודעים, אבל דבר אחד יודעים כן שזה היה זן טהור. אומרת המשנה וכעת אנחנו חוזרים לעניין של פתילות. פתילת הבגד שקיפלה ולא יבבה, אדם לקח בגד, גידל אותה, קיפל אותה לפתילה, אבל הוא לא הדליק אותה, לא חרך אותה, כמו שעושים בנרות לפני שבת, כדי שהיא תדלק יפה יותר, בקלות יותר. רב לזה אומר תמיהי ואין מדליקין בה, יש פה שני מחלוקות. גם לעניין תומה וגם לעניין נרות שבת. רב לזה אומר תמיה היא עדיין היא מקבלת תומה ואין מדליקין בה אסור להדליק בה נרות שבת. אבל כיוון אומר תאורה היא מדליקין בה. ולכאורה צריך להבין מה הטעמים שלהם בכל אחד מהדינים. אומרת הגמרא, בשלמה לעניין תומה באור פליגה. לגבי תומה אני יכול לומר שהמחלוקת ביניהם. רב לזה סובה כיפול אינו מועיל ובמילסק ומייסק קיימה. רב לזה אומר תמיה היא למה? לקחת בגד שהוא מקבל תומה, קיפלת אותו בשביל לעשות ממנו פתילה, עדיין לא עשית פה איזה מעשה שהוא ביטל ממנו שם של בגד. באותו מידה שקיפלת, אתה יכול גם לפתוח ולהחזיר אותו לשם של בגד. ולכן זה עדיין מקבל תומה. זה נחשב בגד של גודל שמקבל תומה. ורב עקיבא סובה, קיפול מועיל וביטולי בטיל. סוף סוף קיפלת, אתה הולך להדליק את זה. אז בעצם מבחינתך בראש, אתה ביטלת מזה את השם של בגד, והעברת את זה למשהו קטן יותר. וממילא, זה כבר בטל משם בגד וביטולי בטיל, ולכן זה תאורה ולא מקבל את תאומה. החזון איש כאן אומר, למה באמת זה לא יקבל תאומה משם של פתילה? לא משם של בגד, אלא בתור כלי, לכאורה שיקבל תאומה. אומר החזון איש, אנחנו נותנים תאומה לדבר שהוא כלי, שהוא משמש את האדם. אבל הפתילה הזאת, התפקיד שלה היא להחזיק את השלבת, שהשלבת משמשת את האדם.
ממילא כיוון שהיא לא משמשת את האדם, אלא רק על ידי זה שהיא מחזיקה את השלבת, אז זה לא נחשב לשימוש של כלי, לכן תומה בפני עצמה, בתור פתילה אין לה. כל התומה שיכולה להיות לה זה אם עדיין יש איזה שם של בגד, וזה המחלוקת האם מתבטא מן השם של בגד או לא. אז זה לעניין תומה, אפשר להבין את המחלוקת ביניהם. אלא לעניין הדלוקה במאי פליגה, שאת הגמרא, אבל מה נחלקו לעניין הדלקה? מה הבעיה להדליק בפתילה כזאת שקיפלת אותה מערב שבת? אומרת הגמרא, אומר בלוזה אומר בו ישי וכן אומר עבדה ברעבה, וכעת נביא שלושה מונחים, ועל ידי זה נבנה כאן את המחלוקת ביניהם. דבר ראשון, אוכל בגימל על גימל מצומצום הססקינה. מדובר בבגד המינימום שיכול לקבל תומה. גימל אצבויס על גימל אצבויס, שזה בגד שראוי לעניים ולא ראוי לעשירים. פחות מזה זה גם לעניים לא ראוי, ואי אפשר להכליל את זה בשם בגד, ממילא הוא לא מקבל תומה. בתורה כתוב שבגד מקבל תומה, פחות מזה זה כבר לא בגד. אז מדובר במינימום, בגודל המינימלי של בגד שמקבל תומה. וביום טוב שחל להיות ערב שבת עסקינן, מדובר בנרות ערב שבת, אבל הערב שבת הזה הוא יום טוב. יום טוב חל ביום שישי. מותר להעביר אש ביום טוב, וממילא מותר לא להדליק נרות שבת. אבל יש פה בעיה אחרת. ודכולן מישלו דרב יהודה, דומה מסיקין בכלים ואין מסיקין בשברי כלים. ישנה מחלוקת לגבי כמה וכמה מוקצה בהלכות שבת, רב יהודה ורב שמעון, רב יהודה לחומר, רב שמעון מקל. אחד המחלוקות זה לעניין נוילד. נוילד זה כאשר הכלי מקבל מציאות חדשה שלא הייתה לו מערב שבת, בשבת השתנה המציאות של הכלי או של החפץ, האם זה נחשב לאיסור נוילד וממילא יהיה אסור להשתמש, יהיה אסור לגעת בו כל השבת, או שלא. רבי יהודה סובר את האיסור נוילד, רבי שמעון מתיר. אומרת הגמרא, כאן אנחנו סוברים את הדין של רבי יהודה. הדין של רבי יהודה כאן, שאנחנו מביאים אותו באיסור נוילד, זה לעניין עסקה. אדם רוצה ביום טוב להסיק את התנור שלו, הוא יכול לקחת מחבת, סיר מעץ, לזרוק לתוך האש, כדי שהאש יבער, לחמם את הבית, לבשל את התבשיל. אבל אם יש לו שבר של כלי, שנעשה ביום טוב לשבר של כלי, זה כבר אסור לו. נשבר לו איזשהו צלחת, נשברה לו צלחת על הרצפה ביום טוב, כעת הוא רוצה לקחת את זה, להסיק עם זה יותר רגיוני, להסיק עם זה את התנור, זה אסור. ולמה? כיוון שהמציאות הזאת של שבר כלי, זה מציאות שנוצרה כעת, ביום טוב עצמו, אז זה נחשב לנוילד, זה נחשב למציאות חדשה, הכלי נהיה מוקצה, וממילא אסור לטלטל אותו, ואסור להשתמש עם זו להסקת כלים. ודכולן מישלו דאולה, דאומרו להמדליק צריך שידליק, ורוב היועצה, הנחה שלישית שאנחנו אומרים, שאנחנו עוזרים את הדין של אולה, שלומדים מהמנורה של המקדוש להדלקת נרות שבת, שלא מדליק, לא מספיק להדליק במעט שידליק, יתחיל להידלק הפתילה, אלא צריך שרוב מהפתילה שיוצאת מהשמן, תדלק וראה גז, הוא סיים את ההדלקה שלו. ממילא, הבלזר סבר כיפול אינו מועיל, וכיוון דהדליק בפורטה, אבל לשבר כלי. אומרת הגמרא, זה יהיה תלוי אחד בשני. רבלזר הרי מה אמר לגבי הפתילה הזאת שהוא כיפל אותה? תמאה היא. ולמה אמרנו? כי הכיפול לא נחשב לפעולה שביטלת הבגד. אתה יכול לפתוח אותה, והיא חוזרת להיות בגד. ממילא, זה נחשב לכלי. ממילא, מתי זה מתבטל משם כלי? ברגע שהדלקת במעט את הפתילה, כעת זה כבר לא ג' על ג' אצבויס, או עכשיו זה בטל מהכלי, כיוון שאין פה כבר שיעור של כלי. זה כבר פחות מג' על ג' אצבויס. וממילא, כיוון דהדליק בפורטה, אבל היא שבר כלי, אז יצא שמתי זה נהיה שבר כלי? נכון שקיפלת את זה עוד מערב יום טוב אולי, אבל הכיפול לא היא לבטל את זה משם של פתילה, משם של בגד, רק ההדלקה שלך היא זאת שהועילה, וממילא יוצא שמתי זה נהיה שבר כלי ביום טב, ואז אם כן יש פה נוילד, כי יש פה מציאות חדשה של שבר של כלי, כעת המציאות הזאת היא אסורה משום מוקצה, וכי קומדליק בשבר כלי קומדליק, כיוון שיש הלכה כמו שאמרנו, שצריך להמשיך להדליק, זה לא לגעת בה עם השלבת וזהו, אלא צריך להמשיך להדליק את השלבת, כל עוד שעד שרוב היוצא מהשמן ידלק, אתה צריך להמשיך להתעסק עם המוקצה, גם אם אתה לא מוזיז את המוקצה, עצם זה שאתה צריך להמשיך להתעסק איתו, זה אסור, ולכן אסור להדליק עם זה נרות של ערב שבס, כאשר זה יום טל. ורבי עקיבא סובר, כיפול מועיל ואין פר הסקלי או לא, כיוון שכבר קיפלת את זה מערב יום טל, והכיפול הועיל לבטל את זה משם של בגד, אז זה כבר נחשב לשבר כלי, עוד מערב יום טל. אז זה אמרנו, זה ודאי ששברי כלים שעוד מערב יום טל שברי כלים, ודאי שאין להם דין של נוילד, זה לא משהו חדש שהגיע עכשיו. וכי קומדליק, באצבע על מקומדליק. ממילא, אתה לוקח שבר של כלי שכבר מערב יום טבע השבר של כלי, ומדליק איתו פתילה, מדליק איתו את האש, אין שום בעיה, זה לא מוקצה. גם אחרי שמתחיל להידלק, אתה יכול להמשיך להדליק אותו עד שרוב היועץ יידלק. אז אם כן, הסברנו
את האוקימתה על ידי שלושה הנחות שאמרנו שזה המחלוקת ביניהם. אומר רב יוסף, היינו דתנינה ג' על ג' מצומצומס ולא ידענה למה הלכסה. אומר רב יוסף, אני שמעתי שמסבירים איזשהו משנה שמדובר בג' על ג' מצומצומס ולא הבנתי, כיוון שאם זה חוזר על משנה של קיילים ששם מובא שיעור של בגד לקבול הסתומה, אז למה אתה מדגיש שמדובר בג' על ג' מצומצומס, ואם זה יותר גדול, אז כל שכן שזה יקבל תומה, אומר רש"י. אז מה ההוקימתא הזאת להעמיד בג' על ג' מצומצומס? כעת אני מבין שזה חוזר על המשנה שלנו, שמדובר בג' על ג' מצומצומס, ולכן ברגע שהדלקנו במעט, זה ירד מהשיעור של ג' על ג', זה כבר נהיה שבר כלי. לכן אומר רב לזר, אל תדליק בזה, כי יש דין של נוילד, ואסור להדליק בשברי כלים שנעשו שברים ביום ת'. אומרת הגמרא, ומי דקומטרץ רבה דברה ואליבא דרב יהודה, הרי המתרץ כאן זה רבה דברה, ואחד מההנחות שהבאנו זה כרב יהודה שיש איסור נוילד. שמע מינו, כרב יהודה סביר אלי, לכאורה אם הוא מעמיד את רב לזר ורב עקיבא כשיטת רב יהודה, נשמע שהוא עצמו גם סובר כך. ומי אומר רבה דברה ואוכי, ואומר רבה דברה ונוכרי שחקק קו בבקעת, דיינו היה לאדם איזשהו חתיכת קרש ליהודי, בגוי מעצמו, וביום טוב הכין מזה כלי. כעת יש פה יצירה חדשה, אז יש פה נוילד. הכלי, הבקעת הזאת, שינתה צורה, שינתה מהות, וכעת נולד לנו כאן מציאות חדשה. לכאורה זה מוקצה. אומר רבה דברהוה, ישראל מסיקו ביום טוב, אין איסור להסיק את זה, למה? כיוון שאנחנו לא סוברים את האיסור נוילד. והמי נוילד הוא? אנחנו רואים כאן שרבה דברהוה, מהתירוץ שלו שהוא מקים את רב לזר הבקי וכרבי דה משמע שהוא סובר כמותו שכן יש איסור נולד, עונה גמרא לא, זה לא מחייב, לדברי אין דרב לזר הבקי וכה אמר לי, ולי לא יסביר אלי, הוא בסך הכל בא להסביר דברי הברייסה, הוא יסבור כמו רב שימן שאין איסור נולד, ולכן הוא אומר שגוי שחקק קו בבקעת זה לא מוקצה כי אין איסור נולד. את המשנה הוא הסביר, עלי בדי רבי דה, כך הסתדר לו ליישב את המשנה, אבל זה לא אומר שהוא סובר כך. אגב, מה שכתוב פה בבקעת של ישראל דווקא, מסבירים הראשונים, כיוון שאם זה היה בקעת של גוי, אז זה לא מציאות חדשה, כיוון שהכלי מיועד לעשות ממנו בקעת, זאת אומרת זה לא איזשהו מציאות שלא ציפינו לה, כיוון שנמצא ברשות הגוי, וזה שייך לגוי, ממילא הגיוני שיבוא הגוי ויעשה כלי מהבקעת של עץ, מהחתיכת עץ, אז זה לא נחשב לנוילד, נוילד זה כאשר יש פה מציאות חדשה שלא חשבנו עליה, שלא חשבנו שהיא תקרה, או שהיא קראה פה מאליה, ולכן כאן זה לא נחשב לכן כאן. אנחנו מדגישים שמדובר דווקא בבקעת של ישראל, שהגוי עשה ממנה כלי. אז אם כן, היה לנו כאן בעמוד. נושא הראשון היה לנו לגבי הברייסה של רבי יוסף הביא. לא יכשרו למלאכת שמיים, אלא הוא בהמת תורה בלבד. אמרנו על המשכן, זה לא חוזר. על הלוך למייסה אצלנו לגבי תומתו אל המת, גם אי אפשר לומר כך. כיוון שראינו שגם הוא בהמת מאה נתמת. אז אם כן, למה רבי יוסף התכוון, על מה הברייסה התכוונה מלאכת שמיים, רצינו לומר על תפילין. דחינו שזה נקרא פסוק מיוחד מן המוטור בפיחו, ואם כן הברייסה לא הביאה את הפסוק הזה, סימן שהיא לא חוזרים על התפילין, על הקלף של התפילין. רצינו לומר על אור של הבתים, אמרנו זה הלוך למשה מסיני, ואם כן, רש"י הסביר שהשין של התפילין מוזכר על האורן, וממילא זה גם נכלל בתורת השם, וזה לא הוזכר בברייסה. רצינו לומר לעניין, לקורחן בסערן וטופן בגידן, אמרנו זה גם הלוך למשה מסיני, ולא הוזכר בברייסה הלוך למשה מסיני. במסקנת הגמרא, שזה לעניין הרצועות, שאומנם שחורות זה הלוך למשה מסיני, אבל שהן מאור בהמת תורה זה לא, וזה הברייסה שבא לומר שהוא לא חשור אלא אור בהמת תורה. אז זה חוזר על הרצועות של התפילין. נושא שני היה לנו לגבי התחה שהיה בימי מוישה. אמרנו שהסתפקו האם זה מין בהמה או חיה, והאם זה מין טהור או מין טמא. כיוון שאנחנו לא חוזרים במלאכת שמיים על המשכן, אז אנחנו לא יודעים מה היה במשכן, ותכן שגם היה שם מחומרים של אור בהמה טמאה, אז יש לנו מקום להסתפק, פשטנו שזה דומה לשור שהקריב אדם הראשון, שמקובל שזה היה עם קרן אחת, וגם השור של אדם הראשון כתוב מקרים, דורשים מקרן, לשון קרן אחת, אז אם כן אנחנו יודעים שזה לכאורה חופף לשור הזה, אבל לפשוט מזה שזה גם היה מין בהמה ולא מין חיה, זה אי אפשר, כי כנגד יש לנו גם את הקרש, שגם היא הייתה חיה עם קרן אחת, אז ייתכן שזה חיה, ייתכן שזה בהמה, מה שבטוח שזה מזן טהור, כפי שעוד אדם הראשון ראינו שהקריב את זה. המשנה הביאה מחלוקת, בעצם שני מחלוקות חופפות, לעניין פתילה של בגד, שהוא קיפל אותה ולא ייבב אותה, לא הדליק אותה מערב שבת. הבלזר אומר,
טמאה היא ואין מדליקין בה, רבי עקיבא מהתורה היא מדליקין בה, וראינו את ההסבר הראשון לדברי המשנה, שלגבי טומאה המחלוקת האם הקיפול מועיל לבטל מזה את השם בגד, כיוון שזה לעולם הולך להישאר כך או שלא, כיוון שסוף סוף אפשר לפתוח את זה בקלות. מחלוקת לגבי הדלקת נרות, מדובר א' ביום טוב שחל בערב שבת, מדובר ב' בג' על ג' אצבויס, וממילא זה השיעור המינימלי של קבולה סטומה, ברגע שנפחת מזה זה כבר לא מקבל טומה, וזה הולך על ידי רב יהודה שיש איסור נולד. וממילא אנחנו אומרים ככה, לפי רב לזר, כיוון שהקיפול לא הועיל לבטל מזה שם בגד, אז מתי זה יתבטל משם בגד? כעת ביום טוב שהוא התחיל להדליק את זה, וכשהוא צריך לחזור ולהדליק. אמרנו גם כן שהמדליק צריך שהדליק ברוב היועצה, דיינו שימשיך להדליק את זה עד שרוב הפתילה שיוצאת מהשמן תדלק, ואז אם כן, יש פה שבר כלי ביום טב. הרי השבר כלי נהיה ברגע שהתחיל להדליק, שהם פחתו, שהפתילה פחתה מג' על ג', ואז אם כן, יש פה בעיה שהוא לא יכול להמשיך להדליק את זה עד שרוב היועצה ידלק. אבל רבי עקיבא סבר שהקיפול הועיל והקיפול נעשה כבר מערב יום טב, אז זה כבר שברי כלים מערב יום טב, אין פה איסור של נוילד, וממילא לכן אין בעיה להדליק עם זה כעת ביום טב שחל בערב שבס. רבא דברבא שהעמיד עלי בדי רב יהודה, לא שהוא סובר כמותו בדין של נוילד, כפי שראינו מגוי שחקה קו בבקעת, שאין איסור להשתמש בבקעת, אפשר להסיק עם זה ביום טב, למרות שלכאורה יש פה נוילד, כי הוא סובר כרב שימן, הוא רק הסביר את המשנה עלי בדרב עקיבא ורב לזר, מה הם הסברו כרב יהודה, אבל הוא עצמו ייתכן שהוא סובר כרב שימן, שאין איסור נוילד.